היי נינה, מה קורה? איך הייתה ההופעה? ספרי לי על התחושות. כבד לי. כבד לך? כן. בואי נעזור לך. אינת, מה קורה? לא, מה נינת? איתנו עושים? בסדר גמור. טוב, מתוקים. כן, למה שלמה בייבי? רגע. כמה? תגידי, היום יש לכם איזה תאריך נישואים או משהו? אתם לא תאמינו, את בפתקים. אני לוקח את גינס. תגידות השם יתאמו את בואי, שימו את זה. בואי, עד שיצאת אלינו, נשמה, אנחנו כבר שמנו את הדברים. תודה. אחי, זה נינת, מה קרה? לא אתה. רגע, לפתוח עוד פעם? אפשר לפתוח? ביי, להתראות. ביי. לא לצלם את הלאג מונית, אני לא מוכן. ביי. ביי.